שלך עד שאת מצלמת כמו חלום. תגידי לי שאת מתחילה פתאום את מצלמת מזמן אבל תגידי לא סידרתי את השיער יפה ולא כמו איזה ג'וחה ג'וחה דוקטור איזה כיף העבודה הזאת תראו מפה היי קלנית, אז אחרי שקלנית חזרה עם עגול והוצאתי לה את המניפה, אז שיניתי לה את הצורה ועכשיו אנחנו הולכות לעבוד, היא רוצה משהו שקט אני הולכת לעשות לה את הצבע הזה, הניוד, הוא פשוט אורס הוא נקרא Other Perfection ואני לא יכולה להשאיר אותה שקטה ואני מכניסה לה את השחור החדש הזה שנקרא Black Diamond תראו איזה מהמם אז שני הצבעים האלו הולכים להיות עליה בטכניקה של הדיפ ג'ל כמובן אז יאללה בואו נתחיל אני אוהבת לפני שאני מורחת את הגליטר אני אוהבת למרוח את הרקע שמתאים לו אז מרחתי לקלנית שכבה אחת של שחור אני עכשיו הולכת להחליף במכחולים שלי ולמרוח את הגליטר תוכל להביא לי את היד ואני לוקחת וזה הרבה יותר יפה כשיש את הצבע למטה אני גם יכולה להשאיר את זה חצי זה גם מאוד יפה אתן רואות בצורה הזאת נכון? כי השחור זהו, כי השחור למטה אנחנו עושות אותו קצת שקפקף לא, זה לא תחרה. מה פתאום? תחרה זה משהו אחר לגמרי. אה, לא, איך את קוראת אותו? גרביון? גרביון. אפקט גרביון. עלה לי תחרה על הראש. פה אני מלא טיפה יותר. אתן רואות, אתן לא צריכות הרבה, ממש טיפות. אבל אני תוריד את הזוות עליי זהו אתן רואות? תראו איזה יפה זה יוצא עוד טיפה פה כי זה שקפקף בדרך כלל שאני עושה גליטר אז בדיפ ג'ל אני לא שמה שוב את הגליטרים סתם נותן עובי אז פה אני לא אמרח עוד שכבה אחת של שחור גליטר אז אני טיפה יותר משחקת עם זה איפה שאני רואה קצת קרחות זהו אוי אני כחולה על הצבע הזה הוא כל כך יפה הוא גם יפה לכל גוון אור. כל סוג אור שתעשה מזה, זה שתלף להאמין קלנית שאת רוצה ניוד כן, אה? זה לא במאה שלום שלום מה העניינים? שלום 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 מה אפשר לעזור לכם? מה? מה אפשר לעזור לכם? אני רוצה לברר אם אתם עושים גם
כאילו, הציפורן שלי לעשות לק וקישוט. כן. לחתונה. כן. לעשות לק ג'ל. לא לק ג'ל, לק רגיל. אין לי לק רגיל, רק לק ג'ל. לק ג'ל, ואתם עושים עם קישוטים. כן. תסתכלו. וואו, מאמן. אז זה הסטפ 1, אני כבר לא זוכרת איזה קופסה, שלישית או רביעית, שאני מסיימת. אני עובדת בטכניקה של דיפ ג'ל, ואני עושה את האקווריום וסוגרת את כל העבודה. אגב, מי שלא ראתה, כל הטכניקה של הדיפ ג'ל נמצאים אצלי בסרטונים בערוץ, לפחות 20 סרטונים אחרונים, כמעט כל עבודה אני מראה לכם על הדיפ ג'ל, אם זה על ציפורן בנויה, אם זה על ציפורן טבעית, אפשר לעשות את הדיפ ג'ל בכל מצב. אז אני סוגרת עכשיו לקלנית עם הג'ל, עם הסטפ 1, כדי לעבור אחר כך לשכבה השנייה. ואז אני עוד יהיה מהמם. עם שאפת רגיל וזה טיק טק יורד. זה לא כמו אקווריום באקריל, כמעט אותו דבר רק בג'ל. אני עושה את כל הצבע, את הכל מתחת, את רואה, זה ג'ל בנייה, ואז אני עושה שכבה אחת קיקה של צבע, ואין שום סיבה בעולם שזה יזוז או יתקלף, כי זה מאוד קצת, זה רק לקבל את האטימות הסופית, ולכן אני גם משאפת לך עכשיו לצורה סופית. אחר הכניס למכונה. את לא מבינה כמה יפה לך הניוד. את לא מבינה, אני פשוט חושבת כל השינוי הזה מציפורן מניפה כזו, כזה אורך, פתאום לקבל יד אחרת, נשית יותר. בנות, אני עוד לא שייפתי את זה, שמתי לה רק את הסטפ 1, והיא הוציאה מהמכונה וניטרלתי. ועכשיו אני בעצם משקיעה את כל האנרגיה ואת כל האהבה שלי בעיצוב ולחדד יותר את הצורה. ואז ממש טיפה של צבע רק פה בניוד, פה אני לא נוגעת, אני שמה טופ וזהו. אני בהלם, כאילו, מי שעוקבת אחריי בערוץ וראתה את הסרטונים עם קלנית, אז המניפות שהיו לה היו ארוכות ורחבות, נכון? לא, בטח, וכל ציפורה נהייתה עד לפה לפחות. כן, ופתאום שינוי כזה. פתאום שינוי כזה, אני בכלל, אני בשוק מעצמי שעשיתי את זה. הכל מתהלך. לא, קצת לשנות אחרי 10 שנים, קצת לשנות זה כיף. אז יאללה, נעבור לשיופים. אז אני עכשיו משייפת בטכניקה של הדיפ ג'ל, ניטרלתי את הג'ל ואני משייפת את השכבה של הסטפ 1, מעצבת עיצוב סופי את הציפורניים ומורחת עוד שכבה קטנה, ממש ממש קצת של הצבע של הניוד. אתן מאמינות? קלנית, אני בשוק שאני עושה לך ניוד. אני גם בשוק, אני לא מורצה עיניים. אני ממש בשוק, אני לא רגילה עלייך, תמיד צבעוני, תמיד מקושקש. פתאום שקט. כן, למרות שהכנסנו את השחור, אבל זה עדיין שקט לי אצלך. נחפת לבלגן. זה השלב שאני באמת משקיעה את כל האנרגיה, כל האהבה בציפורניים. כי זה בעצם הפיניש הסופי שלי לפני המריחה הסופית של הצבע ג'ל. אז כשיש לי קצוות כאלו, תסירי את היד ככה, כאלו, אז אני כן שמה קצת גליטרים ואני מסדרת, אבל אין לי צורך לשים עוד שכבה, כי בגליטרים לא צריך, רק בצבע ג'ל. אז אני פשוט רק ממלאה את הצדדים בגליטרים.
אם אתם מרוצים, אני מרוצה. אבל זה שונה, אז את מעדיפה את זה מאשר את העגול? כן, חכי, זה יערך טיפה. אז את רוצה יותר ארוך? מדהימה, בומבסטית, אין, אין דברים כאלה. אז זהו בנות, מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון, ונתראה כמו תמיד בסרטונים הבאים.